ברוכה הבאה לתרגול יוגה נידרה. מצאי מקום שקט, קבי את הטלפון ותוודאי שלא יפריעו לך במשך 20 הדקות הבאות. שכבי על המיטה, על מזרן יוגה, או על כל משטח נעים שבו את יכולה לשכב בנוחות על הגב. שימי לב שהגוף שלך נמצא בתנוחה נוחה, הברכיים מעט מכופפות ועם תמיכה, הידיים מונחות לצד הגוף וכפות הידיים פונות כלפי מעלה. ודאי שלא קר לך ושהגוף שלך נינוח. במהלך התרגול יישארי ללא תנועה, ערה, והקשיבי לקול שלי. זה מאפשר גם לגוף וגם למוח שלך להרפות לחלוטין. אני אפנה את תשומת הלב שלך לחלקים שונים בגוף. נסי לא להתרכז יותר מדי במה שאני אומר, כי זה יכול למנוע ממך להרפות. אם המוח נהיה מוצף במחשבות, פשוט חזרי להקשיב לקול שלי. כעת, הביאי את תשומת הלב שלך לתחושה של הגוף משכיבה. שימי לב שכל הגוף שלך נמצא במנוחה. הפני את תשומת הלב שלך לגוף שנמצא בשכיבה ללא תנועה וברגיעה. אפשרי לעיניים שלך להיעצם בעדינות והשאירי אותן עצומות עד סוף התרגול. קחי שאיפה עמוקה פנימה דרך האף ונשפי החוצה דרך האף. אפשרי לתשומת הלב שלך להיות מופנית לקצב הנשימה הטבעי שלך. הרגישי כיצד הנשימה שלך נעשית איטית יותר ויותר. והרגישי כיצד קצב הלב שלך נהיה רגוע ואיטי יותר, ואפשרי למחשבות שלך להירגע. כאשר את שואפת עמוק דרך הנחיריים, הרגישי את הבטן מתרוממת בעדינות. כאשר את נושפת, הרגישי את הבטן שוקעת מטה לעבר המזרון. שאיפה, רוגע נכנס אל הגוף. נשיפה, מתח עוזב את הגוף. שאיפה, רוגע נכנס אל הגוף. נשיפה, לחץ עוזב את הגוף. שאיפה, רוגע נכנס לכל תא בגוף. נשיפה, לשחרר, לשחרר, לשחרר. אני רוצה שתחשבי עכשיו על משפט קצר וחיובי. זה יכול להיות אני רגועה ושלווה, אני מאושרת ובריאה, אני בטוחה ונינוחה עם עצמי. או כל הצהרה אחרת, חיובית ובזמן הווה. עכשיו, כשיש לך את הכוונה שלך, אני רוצה שתחזרי עליה בלב 3 פעמים. הכוונה שאת יוצרת ביוגה נידרה שותלת זרעים של שינוי בחיים שלך. כעת, אפשרי לנשימה להמשיך בקצב הטבעי שלה. אני עכשיו אפנה את תשומת הלב שלך לחלקים שונים בגוף. הרגישי כל אזור ואזור והרפי אותו. הגוף נשאר ללא תנועה.
הביאי את תשומת הלב שלך ליד הימנית. הרגישי את האגודל, האצבע, האמן, הקמיצה, הזרת, כף היד, גב כף היד, שורש כף היד, האמה, המרפק, הזרוע, הכתף, בית השחי, המותן הימנית, האגן, הירך, הברך, השוק, הקרסול, העקב, גב כף הרגל, תחתית כף הרגל, הבוהן ברגל הימנית, האצבע השנייה, השלישית, הרביעית והזרת. כעת נעבור ליד השמאלית. הרגישי את האגודל, האצבע, האמה, הקמיצה, הזרת, כף היד, גב כף היד, שורש כף היד, האמה, המרפק, הזרוע, הכתף, בית השחי, המותן השמאלית, האגן, הירך, הברך, השוק, הקרסול, העקב, גב כף הרגל, תחתית כף הרגל, הבוהן ברגל השמאלית, האצבע השנייה, השלישית, הרביעית והזרת. כעת הפני את תשומת הלב שלך לחלק האחורי של הראש, העורף, השכם הימנית, השכם השמאלית, עמוד השדרה, הישבן הימני, הישבן השמאלי, הירך הימנית, הירך השמאלית, השוק הימנית, השוק השמאלית, העקב הימנית, העקב השמאלית. עכשיו הפני את תשומת הלב שלך לחלק הקדמי של הגוף, קודקוד הראש, המצח, הרקה הימנית, הרקה השמאלית, האוזן הימנית, האוזן השמאלית, הגבה הימנית, הגבה השמאלית, המרווח בין שתי הגבות, העין הימנית והעפעף הימני, העין השמאלית והעפעף השמאלי, מחיר ימין, מחיר שמאל, הלחי הימנית והלחי השמאלית, השפה העליונה, השפה התחתונה, שתי השפתיים נוגעות זו בזו.
הלשון, פנים הלחי הימנית, פנים הלחי השמאלית. הסנטר, הלסת, הגרון. עצם הבריח הימנית, עצם הבריח השמאלית. חזה ימין, חזה שמאל. הבטן העליונה, הטבור, הבטן התחתונה, מפסעה ימין, מפסעה שמאל. רצפת האגן. כל הרגל הימנית, כל הרגל השמאלית. כל היד הימנית, כל היד השמאלית. כל הפנים, כל הראש. כל פלג הגוף העליון. כל הגוף. הגוף כולו רפוי. הגוף כולו משוחרר ממתח. בנשיפה הבאה, דמייני גל של רוגע זורם כלפי מטה לאורך הגוף ולוקח איתו את כל המתח. בשאיפה, הרגישי גל רענן של רוגע עולה למעלה הגוף ומביא איתו תחושת שלווה לכל תא ותא בגוף. נשיפה, הרגישי תחושה של גל יורד במורד הגוף ולוקח איתו את כל הפחד. שאיפה, גל של רוגע עולה במעלה הגוף ומביא איתו שלווה ונינוחות. כעת שימי לב לגוף שנמצא בשכיבה. שימי לב כיצד הגוף מרגיש כאשר הוא רגוע לחלוטין. הרגישי כיצד הגוף מרגיש כאשר הוא חופשי, רגוע ונינוח.
כעת הביאי את המודעות שלך לגוף שנמצא בשכיבה, רגוע לחלוטין. הרגישי את נקודות המגע שלך עם המזרון או עם מה שאת שוכבת עליו. העקבים, השוקיים, הגב התחתון, השכמות, הזרועות והחלק האחורי של הראש. היי במודעות מלאה לגוף. התחילי בעדינות להזיז את האצבעות וכפות הידיים. התחילי בעדינות להזיז את האצבעות וכפות הרגליים. לאט לאט סובבי את הראש מצד לצד. ועם השאיפה מתחי את הגוף בצורה שנעימה לך ולא. הסתובבי על הצד שלך בתנוחת עובר וישארי שם עם עיניים עצומות. חזרי שוב בלב על הכוונה החיובית שלך מתחילת התרגול 3 פעמים. באמת תרגישי את הכוונה מתפשטת בכל הגוף. ודעי שהיא אמיתית עבורך. כאשר את מוכנה, עברי בעדינות לישיבה נוחה. השאירי את העיניים עדיין עצומות. השאירי את העולם בחוץ לעוד רגע. קחי 3 נשימות עמוקות בבטן. פנימה והחוצה. שימי לב להשפעה של התרגול של יוגה נידרה על הגוף והנפש שלך. וכאשר את מוכנה, פתחי לאט לאט את העיניים.